איזה זכות. איזה זכות גדולה. פלא גדול להיפגש. ביום רביעי בערב, בנחלאות המופלאה. שומעים בסדר מאחורה דרך אגב? יש... אם לא ענו, זה אומר ש... אולי לא שמעו. כן? להגביר קצת? מוזמנים קדימה גם כמו... נכון, נכון, מוזמנים גם קדימה. אני גם אגביר קצת וגם תבואו קדימה. נראה לי זה פעל, נכון? כן, תענוג. תודה רבה. איזה זכות. ערב טוב. אז האמת, רציתי... שלום עליכם. שלום עליכם. רציתי לעשות איזה ניסיון קטן שלא עשיתי אותו אף פעם בשיעור, אבל כדי ש... פשוט אטרקציה נפלאה שגיליתי, דבר מופלא ביותר, לנשום, איזה חוויה נפלאה זאת לנשום. רציתי לנשום איתכם ביחד, אז בואו רק קצת ננשום ביחד לפני שאני אדבר. מוזמנים להכניס ככה את האוויר, למלא את הריאות מהנחיריים. ולהוציא מהפה את האוויר. לנשימה להיכנס לכל האיברים, לרפא אותם, להחיות אותם, למלא את הריאות באוויר חדש. את כלי הדם, את מערכות הניקוי. אריכות הנשימה. איזה כיף, שמחה גדולה לתת קצת תשומת לב לבריאות, למתנה המדהימה שהבורא נתן לנו, פשוט לנשום, איזה מתנה מדהימה. פשוט מתנה מופלאה. כמה רפואה יש בזה, ערך אפיים, אנחנו מזכירים את זה באחד מדגים מן המידות. אז נקדיש את הלימוד ל... לרפואה שלמה, שכל מי שצריך ריפוי. גם רפואה מערבית וגם רפואה אלטרנטיבית. רפואה משלימה. וגם אני אקדיש, ביקשו ממני להקדיש את הלימוד לעילוי נשמת הילדים
אורי בת שירלי מלכה ורועי בן שירלי מלכה, אלוהי נשמתם, ולרפואה שלמה של בנימין בן שירלי מלכה, אלקנה בן שירלי מלכה ושירלי מלכה בת אליזה, ואוהב חנן בן מלכה, רפואה שלמה. אז בעצם ככה אנחנו, טוב, מה שרציתי לגעת הערב זה נקודה נפלאה שהיא בעצם נוגעת בעצם בהרבה מהתנועות שיש לי בחיים, הסגירות והפתיחות שלי. יש סגירות שהיא בעצם שמירה מבורכת, אבל יש סגירות שהיא בלי שליטה. והתפילה הגדולה זה את החלק הזה שהוא בעצם בלי תשומת הלב, והוא סגור. זו תפילה גדולה לפתוח את המקום הסגור, ממש ככה. שער אשר נסגר. ובעצם יש לנו תפילה גדולה לפתוח את השערים. את השערים של ההקשבה, את השערים של הלמידה, את השערים של האהבה, את השערים של ההתאהבות. יש מקומות שבהם אני פשוט מזהה שיש משהו שהוא סגור. סגור ומסוגר. ממש ככה. והמקום הזה הסגור, יש לנו בקשה עמוקה שהוא ייפתח. בעצם כשאני רואה משהו שהוא נמצא במרחב שלי, אז יש את החוויה שלי שאני חווה בתוך המהלך, ויש את ההתבוננות שלי מהצד, את העד, עד שמתבונן על מה שנעשה. והעד הזה הוא לפעמים גם כן שומר, הוא שומר על השער שלא ייכנסו אליו כל מיני יצורים לא סימפטיים. אתה נמצא באיזה מקום מסוים, מישהו מדבר איתך, אתה מזהה שיש שם משהו פוגעני, אתה מיד סוגר את השער ואתה אומר זהו, הבן אדם יכול לדבר עד מחר ואני כבר זהו, אני שמור. העד הזה הוא גם כן עוזר לי לשמור על השער, ממש עד, ממש שומר, פלא גדול. יש מקומות שהשומר הזה הוא פועל היטב והוא באמת מגן עליי, ויש מקומות שהוא פשוט מגן עליי אבל לא באמת רציתי שהוא יגן עליי. המקומות האלה שהוא סוגר כשבעצם הם היו אמורים להיות פתוחים, זה מאוד מאוד מורכב, מאוד מורכב. אני לומד לסגור את המערכת שלי מאוד מאוד מהר. אנחנו רואים על ילדים, יש להם יכולת מופלאה לסגור את התריס לחלוטין. פתאום מגיע איזה מבוגר אחראי, הם מיד מזהים אם הוא הולך לדבר איתם דיבור של אמת, או שהוא הולך להיות עכשיו נועם. ילדים אוהבים נועמים, הם פשוט מסתכלים על הזגוגיות של המשקפיים שלהם ועל השפתיים שלהם זזות בצורה מאוד מאוד מוזרה. הם מזהים את הפזילה הלא מובחנת שלהם ואת הגרוגרת שלהם עולה ויורדת. הם בעצם מתבוננים על הכל חוץ מבעצם להקשיב למה שהמבוגר הנועם אומר, כי הם בעצם מבינים את מה שלנו לוקח להבין הרבה שנים אחרי זה, שזה לא באמת רלוונטי. שלום עליך אחינו. כיוון שזה יצא ממקום לא נכון, אז זה גם לא מתקבל למקום נכון. למדתי לסגור. ולפעמים הסגירה הזאת היא גם כן שומרת על הבריאה. אבל לפעמים הסגירה הזאת היא גם לא נותנת לי להתפתח.
לא נותנת לי להיפתח, להתקדם. המציאות שמשהו סגור מבקש להיפתח, זה בעצם ברגע שאני אסכים להיפתח, אני גם מוכן להתפתח. זה דבר שתלוי בחברו, תלויים אחד בשני. זאת אומרת, כל עוד אני באמת לא פתוח, אז אני גם כנראה לא אתפתח. משהו שם יישאר בתוך המסגר שלו. והעד הזה שנמצא בעצם בכניסה לשער, לפעמים הוא נורא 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 מדויק, הוא באמת שומר עליי, אני מזהה איזה מישהו שמעלה לי התנגדות, אני סוגר שם את המערכת. אני מזהה דיבור שמעלה לי התנגדות, אני סוגר את המערכת. אני מזהה גם דיבור פנימי שמעלה לי התנגדות ואני סוגר אליו את המערכת. העד הזה הוא לפעמים מאוד מאוד מדויק, אבל לפעמים הוא עד שקר. יש עדי שקר ויש עדי אמת. כשהעד הוא בעצם משקר אותי, אז הוא סוגר בעצם את השער מחרדה ולא מהקשבה. ואז יש לי עבודה חדשה, בעצם לרפא את העד שנמצא על השער של הלב שלי. ממש ככה. העד הזה הוא מאוד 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 משמעותי, כיוון שהוא בעצם שומר על העולם שלי, אבל הוא גם שומר על העולם שבתוך העולם שבתוך העולם שלי. אני אסביר מה הכוונה. יש פסוק בפרשה, השם ימלוך לעולם ועד. השם ימלוך לעולם ועד, זאת אומרת, יש מלוכה של הבורא על העולם, ויש מלוכה, כל הכבוד אחי, יש מלוכה של הבורא על העולם, ויש מלוכה של הבורא על העד. השם ימלוך לעולם ועד. פלא גדול. זה גילוי שמתגלה בשירת הים, כשהים בעצם נבקע, גזר לגזרים, אז בעצם מתגלה גילוי מאוד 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 עמוק שנקרא השם ימלוך לעולם ועד. זה פלא גדול. לעולם ועד, זאת אומרת שהריפוי הוא מגיע עד רמת העד. כשאני פוגש בן אדם ואני מתאהב בו, אתה יכול להתאהב התאהבות של זוגיות, אתה יכול גם להתאהב התאהבות של חברות, אתה יכול להתאהב גם בחיים עצמם, פשוט לקום בבוקר ולהיות מאוהב. ממש ככה. אתה אוהב, זה מתנה מאוד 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 גדולה. יש חלק שמאוד מאוד מאוד מתחבר. אבל יש עוד היכרות יותר עמוקה שמגלה את העד. העד הוא בעצם ממונה על המקומות התת-קרקעיים. כשאיש ואישה מחליטים לצאת למסע של אהבה, מסע של חתונה, אז אנחנו מברכים אותם שיהיה בניין עדי עד, עד מלשון עד. שבעצם יזכו לגעת בעד אחד של השני. ממש ככה. בעצם הבקשה העמוקה זה לגעת בעולם, בעולם שלך, בעולם שלך. ואני בעצם מבין שכשאני יוצא למסע של אהבה, אז הולכים להתגלות שם עוד כמה עולמות. עולמות תת-קרקעיים. כל מיני מקומות שאני אפילו לא, אני לא מדבר אותם, אני רק מופעל מהם. הם פשוט מפעילים אותי. הם מפעילים אותי, הם גורמים לי בעצם את המקומות הלא רצוניים שלי לקרות, ואני לא קשוב שם, אני מאוד מאוד נוקשה שם, אני סגור, ושמה, עד שמה אפשר לדבר איתי, שמה אני סגור לחלוטין. סגור, גן נעול אחותי קלה, גן נעול. ממש ככה. העד הזה זקוק לריפוי. השם ימלוך לעולם ועד. מובן שבני ישראל כשהם יצאו ממצרים, הם עדיין היו סקפטים. הם עדיין שמרו על הלב שלהם. משהו שם בתוך העד הזה אמר, אנחנו לא סגורים על העניין הזה, לא סגור לי. זה עוד לא הסכמתי לפתוח שם. עוד לא הסכמתי לפתוח שם את הלב. כשהם עברו בים סוף, הם שרו את שירת הים, אז הלב הסכים להיפתח. המקום שהלב שלי מסכים להיפתח זה מקום של אמון מאוד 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 גדול, שאני מסכים לגלות שמה את העולמות הפנימיים שלי, את הילד שבי,
ואת הילד שבתוך הילד שבתוך הילד. השם ימלוך לעולם ועד. התרגום של הפסוק הזה זה השם ימלוך לעלם ולעולמי עולמיה. זאת אומרת לעולמי העולמות. זה נקרא ועד. העד הזה הוא בעצם שומר על העולמות של העולמות. יש בעצם מאחורי כל תגובה שלי מתחבא לו עולם, בתוך עולם, כל מיני מקומות שאני אפילו עדיין לא מעיז לדבר אותם. ממש ככה. ואלה מקומות שסוגרים אותי. אז כשאני בעצם מבקש לרפא את העד הזה, אני בעצם מבקש לרפא את העולמות שבתוך העולמות, את העולמות הפנימיים שלי, שאני לא מגלה אותם לאנשים, שאני אפילו אוהב. יש עולמות כל כך נעלמים, שאני אפילו לא מעיז לגלות אותם מעצמי. בעולמות האלה יש המון פחד, המון חרדה שלי מעצמי. אני מפחד להיות עד של אמת, כי אני מפחד לגלות מה הולך שם בתוך הבטן, מפחד לגלות את החולשות שלי. העד הזה כשהוא מקבל פתאום איזה דיבור שיכול לעורר את העולמות הפנימיים, מיד הוא רץ אל השער וסוגר אותו. אומר אין מצב, אי אפשר להיכנס. לא נכנסים, תבוא מחר. אני בעצם העד שלי מזהה את התגובה שמעוררת בעצם מקום עמוק, ומיד עולה התנגדות ומיד סוגר את השער. ברגע שאני רוצה לרפא את העד, אז אני מתחיל לפתח עדות פנימית. עדות פנימית זה עדות שמאפשרת לי להתחיל לשמוע את העולם הפנימי שנמצא בתוכי, לשמוע אותו. למה זה כל כך קשה לשמוע את מה שקורה בפנים? זה כל כך קשה לשמוע את מה שהולך בפנים, כי זה מציף אותי. זה מציף אותי בהמון המון המון רגשות אשמה, בהמון כעס. אני כועס על עצמי, אני כועס על ההורים שלי, אני כועס על החברים שלי. ואז אני מבקש מהעד לעזוב את השער ולהיכנס פנימה ולהסכים לשמוע מה אני מרגיש עכשיו. איזה פלא זה שהעד הפנימי הוא מסכים לשמוע מה קורה, מה קורה בתוך הלב שלי. אני מסכים בעצם להיות רגיש, אני מסכים לדבר את מה שאני מרגיש. גם אם זה דברים קשים, אני מסכים לדבר את מה שאני מרגיש. אני מתחיל לרפא את העד. כשהעד שלי עדיין סוגר את השער, החלק שבתוכי שנסגר, כשאני פוגש כל מיני מערכות יחסים, כל מיני סיטואציות כאלה ואחרות, אז המקום בתוכי שסוגר בעצם לא מסכים להתגלות, לא לי ולא לאחר. אני יכול למצוא את עצמי בתוך מערכת של חברות, ואני פשוט לא מגלה שם משהו, לא מגלה שם את הדיבור שלי הפנימי. אני לא מגלה בעצם את ההרגשות הפנימיים שלי, גם לא לעצמי, כי אני מפחד לפספס, אני מפחד לאבד שם את הקשר, אני מפחד לטבוע. יש שם איזה מרדף נסתר שאני לא מצליח לפענח אותו. ומשהו בעצם במערכת יחסים הזאת הוא לא לגמרי כנה. אני לא לגמרי מסכים להיות כנה עם עצמי. כשאני מגלה את הדבר הזה, שאני לא מספיק כנה עם עצמי, אני מבין שיש בתוכי איזה תהום כזה מסוים, תהומות, שאני לא בקשר איתם. ואני אומר, טוב, עד שאני לא ארפא את התהומות האלה, אז אני לא אוכל לעשות ככה וככה וככה. עד שאני לא ארפא את התהומות שלי, אני לא אוכל למצוא את החתן שלי, את הקלה שלי. עד שאני לא ארפא את התהומות שלי, אני לא אוכל לעבוד כמורה. עד שאני לא ארפא את התאומות שלי, אני לא אוכל להיות מטפל. עד שאני לא ארפא את התאומות שלי, אני לא אוכל בעצם לעשות את הייעוד שלי, כיוון שיש לי תאומות.
אני משליך את זה על כל מיני דברים שאני צריך ללמוד. אני מבין שיש לי עוד קצת ללמוד לפני שאני אכנס באמת לתוך המים. המים העמוקים מלחיצים אותי, אני אומר, טוב, אני אלמד כמה שנים ואז אני אכנס פנימה. אני מוצא את עצמי בעצם לומד כמה שנים ועוד כמה שנים ועוד כמה שנים, ובעצם החוויה היא חוויית סדנה בלתי נגמרת, שלא מאפשרת לי בעצם להיכנס פנימה לתוך הוויית החיים. הוויית החיים היא מקום כל כך מופלא שמבקש ממני לעשות שלום עם התאומות האלה. אני לא צריך להיות מושלם כדי להיכנס לתאומות האלה. אני לא צריך לעשות שלום לגמרי, אני לא צריך להיות מושלם עם התאומות שיש לי בתוך הלב, אבל יש לי עניין לפגוש אותם. אחד מהפסוקים בשירת הים, הוא מגלה ארבעה שלבים של הלב להכיר את התאומות שנמצאים בתוכו. הפסוק הזה הולך ככה, וברוח הפיך נערמו מים, ניצבו כמו נד נוזלים, קפאו תאומות בלב ים. זה פסוק שיש שם סוד שמרמז על הגאולה שלי בקשר שלי עם התהומות שנקראים לב ים. גם לים יש לב, פלא גדול. גם לים יש לב. הים בעצם הוא מרמז על כל העולם התת-קרקעי שלי, עולם מימי, מוזר, שיש בתוכו כל מיני סרדינים מצד אחד, כל מיני סרדינים קטנים, מחשבות קטנות ומוזרות, גרפצים שוחים להם, ועד קרישים מטורפים, וגם לוויתנים, שדיברנו על לוויתן קצת בשיעור ביום שני. כן. העולם התת-קרקעי הזה, מה שנקרא הים, ים סוף, הוא בעצם מגלה לי את הנקודה של העולם התת-קרקעי. הים הוא גם מגלה, ככה מובא בזוהר, שיש שני ימים. זה בעצם מובא בתורה שיש מים עליונים ומים תחתונים. מובא בזוהר שים אחד הוא מרמז על העולם התת-קרקעי, והים השני מרמז, הים העליון, על העולם העל-תקרתי. העל-תקרתי. מעל מה שאני מודע. זה גם יש שם ים, בלי סוף. אני רוצה להתחבר לים הזה, אבל הוא מחובר לים התחתון. אני לא יכול לרפא ולקבל רפואה מהים העליון עד שאני לא אתמודד עם הים התחתון, עם התאומות שיש שם. אז יש לי בתוך הלב, יש ים. קפאו תאומות בלב ים. יש לי לב, ובתוך הלב הזה יש ים, ואני לא מכיר את הים הזה כי אני מפחד ממים עמוקים, כי אני לא אוהב סרדינים. בעצם המים האלה, ככה מובא בפסוק, וברוח הפיך, התרגום מתרגם, וברוח הפיך, יש תרגום אונקלוס מדהים על הפסוק הזה, ובדיבור פיך. בדיבור פיך זה השלב הראשון שאני יכול להתחיל להיחשף אל התהומות שנמצאים בתוכי. תתחיל לדבר. זאת עצה עמוקה מאוד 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 מאוד. נשמה, תתחיל לדבר את מה שאתה מרגיש. אם לא תדבר את מה שאתה מרגיש, זה לא יגרום לך לא להרגיש את זה. זה יגרום לך להיות מופעל מזה ולא להבין למה. פלא גדול. בעצם אני לומד לדבר את מה שאני מרגיש. אני מרגיש כל מיני דברים. אני מרגיש את הגוף שלי מתכווץ בסיטואציות מסוימות. אני מזהה שמול הבן אדם הזה אני מקווץ, אז אני צריך להגיד את זה בכל, לאו דווקא כשהוא נמצא לידי, כי זה יכול ליצור איזה עוד עניין בפני עצמו. אבל כן, כן. לפעמים אני מזהה שלהגיד משהו כזה לעצמי, זה דבר שאני אומר לעצמי שאסור לי להגיד אותו, כמו נגיד, הבן אדם הזה מקווץ אותי. למה אסור לך להגיד אותו? כי זה החבר הכי טוב שלי. ואם אני אגיד לעצמי שהוא מקווץ אותי, אז זה אומר שזה ישנה לנו את החברות עכשיו. אז מה עשינו בזה? היינו אמיתיים. אך, להיות אמיתי. איזה דבר מעצבן זה להיות אמיתי. זה הורס כל חלקה טובה. ובפנים אני אומר לעצמי, אני יכול להיות שקרן כל כך הרבה שנים,
ופשוט איכשהו להסתדר, למה? למה האנרגיה הזאת שנקראת להיות אמיתי? איזה אנרגיה מעצבנת. אבל העד, כשהוא עד אמת, אז הוא מתחיל להשקיף ולראות, להתבונן על מה שמתרחש בתוך העולמי עולמים. ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. הים הוא בעצם מלא רבדים, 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 רבדים. גם הים הפנימי שלי, שלך, שלך, של כל אחד מאיתנו, הוא ים מלא ברבדים על רבדים על רבדים, כמים לים מכסים. וככל שאני מתמלא יותר בדעה, עד אותיות דעה. יותר נכון, עדה, אותיות דעה. אותיות דעה. זה בעצם היכולת שלי קודם כל להיות עד, כדי להיות בתודעה שאני מתחיל להתחבר למה שמתרחש בצורה אחרת. אני לומד להיות עד, עד אמת. אני שומע את מה שקורה, אני שומע את העולמות הפנימיים, את העולמי עולמים האלה שמתרחשים, שרוחשים בתוכי. אני קשוב ואני לומד לדבר את זה. הריפוי הראשון נקרא וברוח אפיך. התרגום מתרגם בדיבור פיך. נערמו מים. החלק השני שנקרא, זה נקרא נערמו מים. התרגום מתרגם חכימו מיה. למים יש חוכמה. נערמו מלשון עורמה וחוכמה. פלא גדול, פלא גדול. למים יש חוכמה. אני נורא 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 מבועת מהמים שבתוכי, מהאישיות שלי שאני, שקורית בתוכי, שאני לא מאפשר לה בעצם להקשיב לחוכמה שיש בה. המים בים סוף, החוכמה שהייתה בהם, שהם ידעו להבדיל בין חיל פרעו לבין בני ישראל. פרעו ופרשיו, הם מרמזים על כל מחשבות התוהו, שמקומם בעצם בתוך התאומות האלה. שם הוא מקומם. והחלק שנקרא בני ישראל, הוא מרמז בעצם על היכולת שלי לפגוש את המקומות האלה בתוך אמון שכל דבר יהיה במקומו. נערמו מים, אני סומך על חוכמת המים שבתוכי, שכשאני אפגוש את התאומות בתוכי, הם לא יטביעו אותי, אני לא אטבע בתוכם. אם אני אפגוש אותם נכון, יש שם חוכמה עמוקה, גם בתוך התוהו הזה, גם בתוך התהום הזאת, יש חוכמה עמוקה שאם אני אפגוש נכון את התאומות שלי, תתגלה חוכמת המים. בעצם החוכמה, החוכמה הפנימית, לדעת מה נכנס לתוך הים, מה נשאר שם בתוך התאומות, ומה בעצם מפנה מקום. ניצבו כמו נד נוזלים. התרגום מתרגם משהו מופלא. עמדו כמו חומה שהולכת. חומה עומדת כמו חומה שהולכת. המים יש להם יכולת גם לעמוד וגם ללכת. זה בעצם יכולת נסיעת הפכים מופלאה שהם עמדו בצורה דינמית. יש לי יכולת גם לעמוד, גם להיות בזהות עצמית ברורה וגם להיות בתנועה. שהחומה שלי לא תהיה חומה נוקשת, כדי שיוכלו לעבור שם הדברים הנכונים. כשהחומה שלי היא חומה נוקשת מדי, אז גם הטוב לא יעבור וגם הרע לא יעבור. שום דבר לא יעבור וזה חבל. אבל כשהחומה שלי היא חומה דינמית, חומה מימית, זה נקרא כמו נד נוזלים. חומה שהולכת. והחלק הרביעי, קפאו תאומות בלב ים. התאומות שלי, אני מסכים שהם יפסיקו להציף אותי. יפסיקו להציף אותי, הם קופאים בלב ים, אני נותן להם את המקום שלהם והם מפסיקים להציף אותי. כשהתהום שלי מציפה אותי, אז אני מוצף. בעצם אני חווה את החוויה, כשאני לא יודע לדבר אותה, כשאני לא יודע להיות עד, אז אני מוצף מהחוויה. לדוגמה, בני זוג
האיש הוא דברן כזה מאוד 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 רציני, בן אדם חברותי, סופר חברותי, עם כישרון של סופרמן כזה, והאישה היא יותר משהו כזה פחות עם אינטליגנציה רגשית. אני בכוונה אומר את זה ככה. בגלל שבדרך כלל זה ככה ולא הפוך. האישה יותר בעניין של תן לי אותה בפרקטיות, תגיד לי תגיד לי עכשיו לתלות מדף, אני אתלה מדף, אבל והגבר יש לו יכולות חברותיות מדהימות, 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 מדהימות. הם נמצאים במפגש חברתי, והוא מתחיל לדבר שם עם כולם, והיא פתאום מתכווצת ומתכווצת ומתכווצת. הם יוצאים מהמפגש, הפנים שלה חתומות לגמרי. מה? למה? מה? מה קרה? מה, מה קרה? מה קרה? למה את... אני התכווצתי, אתה לא ראית שהתכווצתי? לא ראיתי. את כולם אתה רואה, רק אותי לא ראית? לא ראיתי. אז מה את רוצה? רוצה שגם אתה תתכווץ. בעצם ההתכווצות, ההתכווצות הזאת הייתה משהו מפעיל מעולם התאומות. כשהתאומות שלי הם בעצם עולים וגואשים, אז הם מטביעים את הכל. הם מטביעים את הערב הזה, הם מטביעים אותך, הם מטביעים אותך. כשאני בעצם מאפשר לקפאו תאומות בלב ים, אני בעצם מאפשר למציאות שאומרת, חוויתי חוויה שהיא מציפה, אני מתבונן בה. אני מדבר אותה לעצמי. אם אני מתרגל את זה, אני יכול לדבר את זה גם לא בקול, אלא בלי מילים, בתודעה של אותיות בתוך המחשבה. אני מזהה שאני מוצף מאוד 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 עכשיו. זה שהבן אדם של ידי הוא כזה חברותי, זה מדגיש לי כמה אני לא חברותי. אני מרגיש נורא נורא קטן, נורא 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 שפל, נורא בזוי. אני מרגיש שלא רואים אותי. אני מרגיש בחרדה, אני נטוש לחלוטין. אני מדבר את זה. זה נקרא ברוח הפך. אחרי שאני מדבר את זה, בין אם זה במילים, ובין אם אני מתורגל לדבר את זה במחשבה, אז לאט לאט נרמו מים. אני מאפשר בעצם למקומות, לחוכמת המים שבתוכי. אני מבין שיש פה הצפה, ואני מדבר אותה, ואני סומך על המים האלה שהם יכולים לתת לחלק של האישיות שלי עדיין להישאר בחיים, גם אחרי שאני הסתכלתי עליהם, גם אחרי שראיתי אותם. אפשר להגיד אפילו בפרט אחרי שהסתכלתי עליהם וראיתי אותם, המים עכשיו יוכלו בחוכמה לעשות את הבירור בעצמם. לפעמים אני מזהה איזה דיבור אמיתי. דיבור אמיתי זה חומר אקטיבי, צריך לדעת את זה. כשאתה שומע דיבור אמיתי והוא נכנס לך לתוך הלב והאמנת לו, זה חומר אקטיבי. זה עניין של זמן עד שהוא ישפיע עליך. פלא גדול. לצערי הרב, גם דיבור לא אמיתי הוא יכולת חומר אקטיבי. מה שהופך את הדיבור לאקטיבי או ללא אקטיבי, זה האמון שלי. ואני מאמין בחוכמת המים. אני מאמין בחוכמה הטבעית בעצם, שברגע שדיברתי את הדברים, ברגע שנתתי עדות של אמת, הדברים התיישרו, ומיד זה כבר מאפשר איזה ריפוי עמוק. דיברתי, הצלחתי לזהות, לא נשארתי רק מקובץ, או קורבן, או מקופח, אלא הצלחתי לדבר את זה. זה כבר התחלה של לפתוח משהו. הייתי יכול עכשיו להישאר עם השומר שסגר את כל השערים, 10 מנעולים, שאחד מהם קוראים לו כיפוח, השני עצבות, השלישי לא מדבר איתך, הרביעי לא יוצר מפגש עיניים, החמישי עושה פרצופים של אלבון, אני אראה לך מה זה, וככה כל המקומות האלה בעצם אלה מקומות נפלאים, שהם מנעול על גבי מנעול על גבי מנעול, ואני אומר טוב, עוד 3-4 ימים אני אדבר על זה, אבל ממקום גם לא כל כך בוגר. אבל כשאני מסכים לדבר את זה, אז כבר משהו מתחיל להיפתח. נערמו מים, המים מקבלים את החוכמה שלהם, ניצבו כמו נד נוזלים. אני מבין שהחומות שלי, חלק מהם בעצם צריכות
החומות שלי הן חומות שצריכות להשתנות, להיות דינמיות. יש דברים שאני התעקשתי עליהם לפני כמה שנים, יש דברים שהיום כבר לא נכון להתעקש עליהם, שאני צריך לגעות שעדיין אני אשאר עם האופי שלי. כפרו תאומות בלב ים. אני יכול להישאר בקשר גם אם אני מזהה את התאום. זאת אומרת, נכון, הוצפתי, חוויתי חוויה לא פשוטה, אבל אני לא שובר את כל העולם, אני לא נותן לכל העולם שלי עכשיו להיות נטבע, להיות בעצם מוצף בגלל החוויה הזאת. אני מחזיר את התאומות בלב ים, אני נותן להם להיות שם. כפרו תאומות בלב ים, אני מאפשר להם בעצם להיות במקומם כדי שאני אוכל להמשיך לחיות. אחרי המאורע הזה אני יכול לדבר אותו עם הבן זוג שלי, עם הבת זוג שלי. אני יכול להמשיך לדבר אותו עם עצמי, ללמוד את עצמי יותר. אבל אני משתדל לא לתת להתעוררות של המים התחתונים, התאומות. אני משתדל לא לתת להם בעצם להרוג אותי. אני משתדל לא לתת להם להרוס לי את החיים. כי המים האלה, כשאני לא מודע אליהם, העולמי עולמים האלה, העולמות שבתוך העולמות שלי, הם משמידי חיים רציניים ביותר. הם יכולים לגרום בעצם להרחיק ממני כל אהוב וכל בן אדם קרוב עם מקומות הכאב שלי. ההכרה שלי הפנימית, היכולת שלי בעצם להיות לדבר את זה, להבין את זה, להתבונן בזה, היא מאפשרת לי בעצם למקום הזה לקבל את הרפואה שלו. פלא גדול. בסוף שירת הים הם אומרים, השם ימלוך לעולם ועד, קיווה סוס פרעה ופרשיו בים, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. איזה חוויה מדהימה זה ללכת ביבשה בתוך הים. זאת אומרת, אני לא מנסה עכשיו להתעלם מהים הזה, ואני לא מחכה עכשיו לייבש אותו לחלוטין, את הים הזה, כי אני לא צריך לייבש אותו לחלוטין. אני אפילו לא אמור לרפא אותו לחלוטין. אני לומד דרך ללכת ביבשה בתוך הים. זאת אומרת, אני מתחיל ללמוד את המתנה המדהימה להתהלך ביבשה בתוך הים. נכון, יש לי פה ים, אבל הים הזה, אני לא רוצה לפחד ממנו. אני לא רוצה שהוא יטביע אותי. אני מאמין שאם אני אלמד אותו, הוא לא יטביע אותי. האם אתה סומך על עצמך? האם את סומכת על עצמך? אני לא יכול לסמוך על בן אדם אחר לפני שאני סומך על עצמי. כשיש בתוכי תאומות שלא נגעתי בהם, שלא דרכתי שם אף פעם, אני לא יכול לסמוך על עצמי. יש לי שם יותר מדי תאומות מפחידות. מה שקרה בקריאת ים סוף זה מה שקרה בבריאת העולם. רוח אלוהים מרחפת על פני המים, וחושך על פני תאומות. החושך הזה והתאומות האלה נרפאים ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, יהי אור. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. בעצם הרגע הזה שאני מסכים להתחיל לקבל רפואה עמוקה, זה הרגע שאני רוצה להיכנס לתוך הים של עצמי. אני מבין שהפחד שלי מלהיכנס לים של עצמי הוא בדיוק מה שגורם לים הזה להטביע אותי, לשער הזה להישאר סגור אליי. הרגע הזה שאני מוכן להיכנס לתוך הים של עצמי, זה הרגע שמתגלה יבשה בתוך הים. אני לא צריך להיות מוכן מאסטר למשהו כדי לעשות אותו. כשאני מגלה את הייעוד שלי ואני מגלה שאני עוד לא מוכן, אני צריך לגלות את היכולת שלי ללכת ביבשה בתוך הים, ואז אני מוכן. היכולת שלי בעצם להכיר את התאומות שלי ולא לפחד בהם. היכולת שלי לדבר את זה. כתוב שקשים זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף, וקשה פרנסה גם כן כקריאת ים סוף. שני דברים שהם קשים, שהם בעצם שניהם נוגעים באותה נקודה. הם נוגעים בעצם בנקודה של קריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה הרגע שהלב הסכים להיפתח. הרגע הזה הוא רגע עמוק, בגלל שלפעמים אני לא יודע מתי ואיך אני
אמור להיפתח. הזיווג זה בעצם לא תלוי ברגע שאני אמצא אותו. יש הרבה אנשים שמצאו את הזיווג שלהם, ועדיין קשה להם זיווגם כקריאת ים סוף. זה מין דבר כזה. זאת אומרת, זה לא פותר אותי מהמקום שזה הופך את זה ליותר קל. כי להישאר על תדר של לב פתוח, זה המסע של החיים שלנו. זה לא כל כך תלוי בסטטוס החברתי שלך. נשוי או לא נשוי, זה לא משנה. אני יכול להיות עם לב סגור נשוי או עם לב סגור רווק. זה ממש לא רלוונטי. אבל בעצם זיווג זה בעצם היכולת שלי להתחבר. איך אני מתחבר? אני מתחבר. האם אני מתחבר נכון? האם אני יודע בעצם ליצור מציאות של ברית שנקראת לעולם ועד? להמליך בעצם את המתנה הזאת גם על העולם שלי, אבל גם על העד. על העד העמוק הזה. לאפשר לעד הזה הפנימי לאפשר לעד הפנימי הזה להכיר אותי מהמרחב העמוק שלי, מבפנים. אני מבין שההיכרות ביני לבין מה שהולך בפנים, מה שיגרום לעד הזה להיות אמיתי, זה להיפרד מהאשמה הנצחית הזאת, להיפרד מהשפיטה הנצחית הזאת. אני לא יכול להיות עד כשאני כל כך כועס על עצמי. לא יכול להיות עד. קשה פרנסתם של ישראל כקריאת ים סוף, גם העניין של בעצם איך אני ניגש למזון ולמילוי, זה בעצם בנוי על אותו כלל, על אותו עיקרון, שבעצם החיבור שלי לעולם הזה הוא בעצם גם כן תלוי במקום שאני מזה שיש שם המון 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 התנגדויות, המון מקומות בעצם שהם לא הסכמתי לפתוח אותם, להיפתח לתוך התאומות שלי. ברגע שאני מסכים להיפתח לתוך התאומות האלה, אז אני קצת פחות מפחד. אני מוצא את עצמי שאני קצת פחות מפחד. ממה אני קצת פחות מפחד? אני קצת פחות מפחד מעצמי. בעצם הבקשה העמוקה, שכשאני מעיז ללכת ביבשה בתוך הים, אז אני פחות מפחד מעצמי. אם אני פחות מפחד מעצמי, אני גם יכול פחות לפחד ממך. יכול פחות לפחד ממך, כי אני מבין שיש שם תאומות, והתאומות האלה מבקשים שאני אכנס לתוכם, שאני אכיר אותם, שתהיה שם היכרות. ככל שאני לומד לצעוד בתוך הים הזה, אז אני מאפשר מקומות שאני סגרתי אותם, אני מאפשר לעצמי לפתוח אותם. אני בעצם מגלה שההתעוררות של משהו שמעלה לי התנגדות, היא זקוקה לבירור של העד שלי. אני מגלה שבן אדם יוצר לי התנגדות, אני בעצם מגלה שהבן אדם הזה ממש מפעיל אותי, ממש יוצר לי התנגדות. אז אני אומר, אוקיי, יכול להיות שהוא יוצר לי התנגדות, כי אני באמת מחובר והאינטואיציה שלי מדויקת פה, יש מצב גדול, ויש מצב שהעד הזה הוא כבר עד שראה משהו פעם והוא מפעיל אותו. יכול להיות שכבר נכאבתי ממשהו דומה. יכול להיות שאני מזהה שהבן אדם הזה הוא מפעיל אצלי משהו מאוד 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 קדום. ההיכרות הזאת של בעצם לחקור את העדים לפני שהם נותנים את העדות שלהם, אני בעצם בוחן את העד ואני רואה האם העד הזה הוא בא להסתיר איזה עולם תת-קרקעי שאני לא בקשר איתו. איזה מקום תת-קרקעי שניסיתי לחפף אותו בעצם, ואני מגלה שיש שם מתנה גדולה. יש לנו את התפילה הזאת שבעצם בדרך כלל המקומות שסוגרים אצלנו אחד על השני, המקומות שאתה מעלה לי את העצבים, או שאני מעלה לך את העצבים, אלה בדרך כלל המקומות שאתה באת לרפא אצלי. לא תמיד, לפעמים באמת זה מעלה את העצבים. גם לזה יש מקום שיעלו להם העצבים. אבל לפעמים יש מקומות של קריאה עמוקה להזמנה לריפוי. אחד הביטויים הנפלאים בגמרא,
השם נתן רשות לרופא לרפא. פלא גדול. זאת אומרת, אם אולי מקבל רשות, הוא לא יכול לרפא. וגם אני, גם אתה, אני צריך לתת רשות לרופא לרפא. אבל לפעמים הרופא הזה זה הבן אדם הכי מעצבן בעולם. הכי מעצבן בעולם. אבל רק שאני אבין שהוא רופא, ואני אבין שאני צריך לתת לו רשות, אז הוא יוכל להתחיל לרפא. כל עוד אני בעצם נאבק בו, מתנגח בו, מתנגד אליו, אז העד שלי בעצם עומד על המשמר החיצוני. ואני מבקש שהעד הזה יעשה קודם כל בדיקה של המשמר הפנימי. יש שם עד, יתבונן, ידבר את מה שמפעיל, ידבר את מה שמציף. אני מדבר את מה שמציף, ואני כבר לא נותן לו יותר להציף. אני מדבר אותו. מסופר על רבי ברוך ממז'יבוז'. רבי ברוך ממז'יבוז' היה נכדו של הבעל שם טוב, והוא בעצם הייתה לו שיטה מאוד מיוחדת. הוא היה בן אדם מאוד שיטה חסידית יותר, בלשון הלעז, יותר סטרייטית, מה שנקרא. הוא הלך על כיוון יותר מיינסטרים של חסידות. יש עליו כמה סיפורים. אולי אני אספר עוד סיפור אחד לפני הסיפור שרציתי לספר. כן, אספר שני סיפורים עליו. סיפור אחד מופלא, זה בעצם על המפגש שרבי לוי יצחק מברדיצ'ב רצה לבוא אליו לשבת. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה האנטיתזה של רבי ברוך ממז'יבוז'. היו כמה חסידים שהיו האנטיתזה שלו, אחד מהם היה רבי לוי יצחק. הוא אומר לו, אני רוצה לבוא אליך לשבת. הוא אומר לו, לא, אל תבוא אליי לשבת. הוא אומר לו, אני ממש רוצה לבוא אליך לשבת. אתה הנכד של הבעל שם טוב. הוא אומר לו, כן, אבל אני ממש לא רוצה שתבוא. שמע, יש לנו שיטות שונות בחיים. אתה בן אדם של התלהבות, אני בן אדם של איפוק. אני מאוד מאוד מאמין בניקיון, סדר ודברים מאוד מאוד מסודרים. הוא אומר לו, שמע, אני אתאפק. אני מבטיח לך, אני אתאפק. רק תן לי לבוא אליך שבת, אני חייב. הוא אומר לו, טוב, אבל תקשיב, אתה מתאפק. הוא אומר לו, אני מתאפק. טוב, הוא מגיע, הוא וגם החסידים שלו גם כן מאוד מאוד מאופקים, של רבי ברוך ממז'יבוז'. רבי לוי יצחק מגיע לשם לקבלת שבת, מתחיל להתאפק, רואים שהבלוטות של העיניים שלו עוד שנייה נופלות כאילו, כמו בקומיקסים, אני כמעט בטוח שזה היה נראה ככה כזה, כולל הגבות שעפות הצידה כזה. אבל הוא מתאפק, הוא מנסה לשיר בצורה מאוד מאוד שפויה ומסודרת. הוא מתחיל להרגיש את היקצוצים שלו בכפות הרגליים, בקצות הידיים, אבל הוא שומר בעצם על איפוק. הסעודה מתחילה אחרי הקידוש, והוא כבר מתחיל לקבל רעידות. ואז מגיע בעצם המלצר בסעודה שם, הוא אומר, האם אתה מעדיף דג מתוק או דג חריף? ורבי לוי יצחק כבר לא יכול יותר, הוא קם על השולחן, הוא מעיף את הדג באוויר, הוא אומר לו, מחפת לי מהדג. יש פה אהבה בעולם, יש בורא לעולם, יש אין סוף בעולם הזה, מתחיל לעוף על עצמו, והדג עם כל הרוטב שלו, אף על הטלית של רבי ברוך ממז'יבוז'. ככה, פלא גדול. רבי ברוך ממז'יבוז' נשאר ככה. החסידים שלו כאילו היו בשוק תרבותי טוטלי, לא ידעו מה לעשות. באו לקחת לו את הטלית, אבל הוא אמר, אל תיגעו בטלית הזאת. זה הדבר הכי נקי שראיתי פעם שנמצא עליה. מדהים. מדהים. באמת ששמעתי עוד המשך לסיפור הזה משלומי, שמגיע פה קצת. סיפור שאני חושב שאת הגרסה הזאת רבי שלמה מספר אותה. אני לא יודע אם אני אספר אותה נכון, כי אני שמעתי את זה ככה בכלי שלישי, ואני גם ככה מעוות את מה שאני שומע, אז אבל לפי המסורת, בעצם הטלית הזאת נשארה במורשת שם מרבי ברוך ממז'יבוז', עד בעצם השואה, שאחד מהצאצאים של רבי ברוך ממז'יבוז' ביקש שיקברו אותו עם הטלית, עם הקטם של הדג. אותה טלית של קטם של דג ביקשו שלא לא יחפשו אותה לעולם. פלא גדול. אבל בעצם בכלל סיפרתי לכם על רבי ברוך ממז'יבוז' בשביל הסיפור השני. רבי ברוך ממז'יבוז' יום אחד בא אליו הרבי מאפטה. הרבי מאפטה, יש לו ספר שנקרא אוהב ישראל, והוא היה
הייתה לו נשמה מאוד מאוד מיוחדת. אחד מהדברים שאפיינו את הרבי מאפטה, שהוא היה מספר סיפורים בעלי גוזמאות מיוחדות מאוד. הוא היה מגזים בצורה בלתי נסבלת. זאת אומרת, הוא לא היה מספר סיפור אחד בצורה שפויה. הכל אצלו היה מוגזם. מוגזם. הוא בא לבקר את רבי ברוך מז'יבוז', ישב אצלו בבית ומתחיל לספר לו סיפורים מוגזמים. רבי ברוך רואה שהוא מתחיל להיות מוצף, אומר לו, שמה, בוא נלך למעיין של הבעל שם טוב. אומר לו, טוב, הולכים למעיין והחסידים מצטרפים אליהם. רבי ברוך מז'יבוז' נשען על המקל שלו, על ה... והרבי מאפטה מתחיל לספר, והחסידים בשקט כזה, שקט של אירופה, מה שנקרא, יושבים, מקשיבים, והוא אומר לו, שמה, הייתה חתונה של הבת שלי, חתונה מדהימה, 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 מדהימה. והכנו שם, מה שרצינו בעצם לבשל בשביל החתונה, זה היה יטריות למרק. עכשיו, התחלנו להכין את היטריות למרק, וזה היה יטריות, יטריות, אתה יודע, יטריות למרק זה לא צחוק. התחלנו להכין את היטריות למרק, אז הכנו עיסות כל כך גדולות של בצק, שהיינו צריכים לייבש אותם. עכשיו, העיסות היו כל כך גדולות, העיסה של הבצק הייתה כל כך גדולה, שהייתי צריך לפרוס אותה על כל הבית שלי, מהגג, מלמעלה, עד שזה הגיע ללמטה, נטף למטה, עד הדלת. עד הדלת נטף. רבי ברוך מז'יבוז' מסתכל עליו ומקשיב. החסידים כאילו נגנבים, עוד שנייה הם לא יודעים מה קורה שם, הוא אומר, כן, וזאת רק הייתה העיסה הראשונה. אבל אז הכנו עוד איזה 300-400 אלף עיסות, כן. וכל עיסה בעצם תפסה מרחב של כמה בתים. כמה בתים בעצם מגג לגג, כי היינו צריכים למתוח אותם, כי היתריות חייבים לייבש אותם טוב בשמש, לפני שמים אותם במרק. ורצינו לייבש אותם כמו שצריך, אז בשנו אותם במשך חודשיים, שלושה. בשמש קופחת על כל הגגות. הוא ממשיך ככה לספר על העיסה שממנה עשו את היתריות הדקות. אחרי זה חתכנו יתריות דקות בצורות של שערה. אפילו יותר דקות מהשערות שלך רבנו. כן, חלק מהם גם היו מקורזלות כאלה, יתריות מקורזלות. וגם אותם ייבשנו. החסידים מסתכלים ומחכים לראות את הבעת הפנים של רבי ברוך מז'יבוז', הבעה שאומרת, מעבר להבעה היא אומרת, הבן אדם מחופף לחלוטין. הם רק מחכים לזה, והוא ממשיך לדבר עם הגבות הגדולות של הרבי מאפטה, ומדבר בהתלהבות גדולה, בלי טיפה צחוק, ופשוט מדבר על זה. ורבי ברוך מז'יבוז' לא מחייך אפילו, אפילו קצת. החסידים מחכים לנימה הזאת של הציניות, של הזלזול, של הצחוק. אחרי שהוא שומע את הסיפור, אז רבי ברוך מז'יבוז' מסתכל על התלמידים שלו ואומר, כבר שנים לא קיבלתי כזה רפואה, כל כך הרבה רפואה. פלא גדול. פלא גדול. פלא גדול. כמה פעמים אני מזהה שהזלזול שלי, או נימת הצחוק שאני צוחק על האחר, היא מגיעה מעד סגור, שמפחד להתמודד עם האמת שלו. כמה בקשה גדולה שכשמישהו מבהיל אותי עם האישיות המדהימה שלו, אני אעצור שם רגע אחד ואני אתן לו לרפא אותי. אני אתן לו לרפא את מה שאני לא מכיר אצלי ואני יודע שהוא קיים שם בגדול. יש לנו תפילה גדולה ששער אשר נסגר, שער שנעלתי ביודעין ושלא יודעין, שער שסוגר לי נקודה, אני אפתח אותו בהקשבה מתוך העד הפנימי, לעולם ולעולמי עולמים. יש לנו תפילה שהחיבור שלנו אחד לשני, חיבורי אמת, חיבורי אהבת אמת, הם יהיו חיבורים עד העולם של העולם של העולם. שזה יהיה כולל הביטחון הזה, שגם כשיתגלה העולם, שמתחת לעולם, גם שם אנחנו נהיה, אני אהיה בנוכחות. לולי תורתך
שעשועי אז עבדתי בעונים לא לתורתך שעשועי אז עבדתי בעוני לא שעשועי אז עבדתי שעשועי אז לולי תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני לא לתורתך חיי שר שועי אז עבדתי תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני ננאי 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 nai nai na nai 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 na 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 nai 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 lu lei toat kha sha a sho ai as as avadeti שעשועי עבדתי שעשועי אז עבדתי בעוני לולי תורתך
השועיים אז עבדתי בעוני לא לתורה חשה שועי אז לא לתורתך עבדתי, איזה נשמת על, באיזה זכות, בעוני. בעוני. איזה זכות, תודה. איזה זכות. אני יכולה לראות שם עצמי, אבל זכינו שאתה מגיע מהחלאות. וואי, וואי.